אחד הדברים שמאוד מאוד ריגשו אותי מעבר להרבה דברים אחרים היה האיכות של הקול ששמעתי, שקודם כל היא התמזל מזלי שאני סוג של, אני שייך לסוג של משפחה של דורית, אז את הקול שלה אני כבר שומע, אני אפילו שמעתי את הקול של ראובן בקטעים שבהם ראובן מדבר בספר, וזה מחיה את הספר ונותן לו איזה עומק מאוד מיוחד, וככה ככל שחשבתי על זה אז הבנתי שבאמת הקול הזה הוא גם אחד ההישגים האנושיים והספרותיים אולי הכי חשובים בספר הזה בעיניי. כדי להסביר את זה אני צריך רגע לגלוש לפרשת השבוע האחרונה שהייתה. בסוף פרשת במדבר יש תיאור של מה קורה עם הלוויים שאמורים לטפל בדברים מאוד מאוד מסוכנים שהם כלי הקודש שנמצאים במשכן, ויש שם איזו פרשייה מאוד חידתית שבה יש ציווי, הקדוש ברוך הוא מדבר ואומר למשה ואהרון לגבי הלוויים, וזאת עשו להם וחיו ולא ימותו בגישתם את קודש הקודשים, אהרון ובניו יבואו ושמו אותם איש על עבודתו ואל מסעו. זאת אומרת, הלוויים, כנראה ילדים גדולים, צריכים בכל זאת שיבוא איזה כהן מעליהם ויגיד להם, אתה לוקח את אהרון, אתה לוקח את השולחן, אתה לוקח את המזבח, אתה לוקח את פחי השמן ועוד ועוד ועוד. והשאלה היא למה? זאת אומרת, למה צריך שמישהו יבוא ויסביר להם מה לעשות? אז יש על זה מדרש מאוד משעשע בעיניי, שבו יש ויכוח בין שני תנאים. תנא אחד אומר, למה צריך את הכהן שיבוא להגיד להם מה לעשות? כי הוא מספר מין סיפור כזה, זאת אומרת, באו אמרו ללוויים, בואו תיקחו את כלי הקודש, והם כולם נפוצו לכל עבר מרוב בהלה. זאת אומרת, אף אחד לא רצה להתעסק עם הכלים הקדושים האלה. ואז צריך כהן שיבוא ויכריח אותם ויגיד, לא, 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 רבותיי, בכל זאת תהיו מבוגרים, תהיו אחראים, בואו תעשו את מלאכתכם. אומר התנא השני, מה פתאום, זה בכלל לא נכון, זה להפך. אמרו להם לבוא לקחת את כלי הקודש, וכולם הסתערו בעת ובעונה אחת על הכלים מרוב תשוקה והתלהבות, ואז צריך כהן שיבוא ויעשה סדר ויגיד, לא, כולם בבת אחת, אתה תיקח את זה, אתה תיקח את זה. ואין הכרעה בין שני הסיפורים, והוויכוח ביניהם הוא בעצם בעיניי סיפור, ויכוח על איך אנחנו מתייחסים לדברים שהם באמת קודש הקודשים בכל מיני מובנים, זאת אומרת, דברים שאנחנו מרגישים שהם באמת גדולים מהיכולת שלנו להכיל אותם, ובעיקר לטעמי איך יוצרים מתמודדים עם הדבר הזה. ואפשר לחשוב באמת על שני נטיות הפוכות, נטייה אחת שאומרת, אני אתנפל על זה, כן, אני אכתוב על זה הכי כמה שיותר שירים, ונטייה אחרת שאומרת, לא, אני אברח מזה, אני אתרחק, לא צריך להתעסק בזה. ואז כל יוצר צריך איזה כהן כזה שיבוא ויגיד, אפשר ללכת באיזה דרך אמצע, בואו נעשה את זה בצורה מתונה, זה חשוב לטפל בזה, צריך לדעת איך לעשות את זה בלי להיפגע יותר מדי. ואני חושב שהכהן הגדול הזה בספר של דורית הוא הקול של הבקוף, שמלווה את הספר באיזה שלווה כזו, שגם לא ברור ב-100% מאיזה נקודה בזמן הוא מדבר, לפעמים הוא ממש בתוך האירועים ההם, לפעמים הוא באיזה מין עמדה מרוחקת ומלומדת, לפעמים הוא ככה מזגזג ביניהם, ובמובן הזה הוא אני חושב, מאוד ממתן את התנועה שיש בספר, בין הרצון אולי ממש לטבוע בתוך החוויה הזו, לבין הרצון לברוח ממנה, ומעניק לנו כקוראים, איזו יצירה מאוד מיוחדת ומדויקת. הכל בעיניי באמת מאוד, מאוד ממותן, מאוד מאופק, ולכן בעיניי אנושי כל כך. אני רוצה במובן הזה רק לסיים בעוד מילה אחת. ככה כשחשבתי לקראת הערב, אז הבנתי שהמחשבה הזו על הכל ועל המתינות ועל האנושיות גם קצת גאלה בשבילי איזה חיבור שאני מלמד מדי שנה כבר כמה שנים בקורס באוניברסיטה, זו ההגנה המפורסמת של ויליאם וורדסוורת על השירה. וזה טקסט שאני מודה שאני לפעמים נוטה ללמד אותו קצת באיזה סרקזם, זאת אומרת, הנה הרומנטיקן הגדול מהלל ומשבח את המשורר הגאון, איזו מין עמדה שקצת מעוררת אי נחת, אני חושב, בימינו, אבל לפעמים קוראים איזו יצירה שבה אפשר להרגיש שפשוט יש בזה צדק, זאת אומרת שהנה הוגשה לנו מתנה על ידי מישהו שחווה את הדבר הזה, או בנקודת הזמן שבה הוא היה, או שהוא הווה, הוא יכול להעניק מתנה שהיא מעל ומעבר למה שרוב בני אדם מסוגלים לתת. אז אני רק רוצה לקרוא את השורות האלה של וורדסוורת, ובעיניי, זאת אומרת, אני קורא את זה גם כמתנה לדורית, אבל גם פשוט כתזכורת למה ספרות טובה אמורה לעשות. מהו אם כן משורר? אדם הפונה אל בני אדם,
אמנם זהו אדם שניחן, וזאת מעבר למידתו של האדם הרגיל, ברגישות נלהבת, תשוקה ורקות, בידע על המין האנושי ובנפש רחבה. אדם ששמח בתשוקותיו ובשליחותו, ושיודע לשמוח יותר ממרבית האנשים ברוח החיים שתמונם. אדם שסס לאתר תשוקה ושליחות במהלכיו השונים של היקום, ואף בעל נטייה מתמדת ליצור תשוקות מהן אלה, היכן שהוא אינו מוצא אותן. והרגע מאוד מאוד יפה בספר, שבו דורית מתארת איך היא פטרה את רובן מללוות אותה לתור בקופת חולים כי היא רוצה לכתוב, הוא בעיניי בדיוק רגע כזה, זאת אומרת ההתעקשות למצוא ולאתר את הדברים היפים והחשובים לחיינו, גם היכן שבדרך כלל האדם הרגיל חושב שהם לא נמצאים, אז הדבר הזה הוא מתנה גדולה. אז קודם כל דורית נאון, לא נהניתי מהספר, זה הדבר הבסיסי, היה כיף לקרוא אותו, את החוויה חזקה מאוד עבורי, וככה נדמה לי שהאנרגיות של הספר מתחילות בכותרת שהיא דו משמעית, כותרת נהדרת, תוצאה חיובית, רגע, האם החיובי הוא שלילי, השלילי הוא חיובי, משם מתחיל איזשהו מסע מאוד מאוד מורכב, ששולח הרבה מאוד גרורות, שונות ומשונות, גרורות שבעצם ראשיתן היא הספר, ספר השירה של איפה פגשת את הסרטן. זאת אומרת, לפני שיצא הספר הזה, יצא ספר שירה שעוסק במחלה, ואני חושב הודות לספר הזה, לספר השירה, אפשר, הספר הפרוזה יצא מאוד מבושל ומאוד זורם, ו... מאוד מדויק וגם מאוד פיוטי. עכשיו, זו, מהשורות הקצרות הפכו לשורות הארוכות, אחר כך תערוכה. התחלת לצייר וטלוויזיה קהילתית, וזאת אומרת, חגיגה שלמה. זאת אומרת, הסרטן הפך לקרנבל, ואם זה לא ריפוי, אז מה זה ריפוי? עכשיו, זה יוצר איזו תחושה אבסורדית. אתה קורא ואתה אומר, אולי כדאי שגם לי יהיה סרטן. וזו ההצלחה הגדולה של הספר. לא שכמובן כל אדם בר דעת היה רוצה סרטן, כן. זה לא כוונת הדברים, זה לא, אין כאן איזושהי מניפולציה. אלא שאתה יורד לעומק ואתה מבין שאתה חי בחיים האלה, ואתה לא בדיוק יודע מה נכון ומה לא נכון, אתה חושב שאתה יודע, עד שבאים החיים ונותנים לך כפה, ואתה אומר, טוב שדבר כל כך קשה קרה לי, כי עכשיו הייתי יכול לגדול מבחינה רוחנית, אני יכול להבין את עצמי יותר טוב. ואם אני לא הייתי מוכן להכניס את עצמי לסיטואציה הקשה הזאת, בעצמי, אז החיים הביאו אותי, או אלוהים, או כוח עליון, הביאו אותי לנקודה הזאת כדי שאני אוכל לגדול. וזאת הטענה העמוקה שיש פה בתוצאה חיובית, שהיא בסופו של דבר טענה רוחנית. אני חושב שמתוך היכרות רחבה עם עולם ה-New Age, זו הטענה של ה-New Age, והיא טענה נהדרת ולא שרלטנית. היא לוקחת את השלילי והופכת אותו למנוף לחיובי. וזה בדיוק הדברים שדוד דיברת עליהם בראשית דבריך. ואני רוצה לקרוא איזשהו קטע נהדר בעמוד 156, שאולי ממחיש את מה שאני אומר. באחד מימי אוגוסט, אחרי שהכנתי לעצמי סלט ירקות ענקי, הרבה ירוק ופלפלים צהובים ועזבי טיבול ועקרניות שרי וגרעיני חמניות וגוזי מלך קלויים וגבינה מלוכה, ואחרי שאכלתי עם רובן ליד שולחן עץ המייפל, חשבתי, כששתיתי את הקפה, שבעצם, מאז שפגשתי את הסרטן, נעשו חיי הרבה יותר טובים. אני יודעת להעריך יותר את הרגע. ונהנית ממנו. אין לי חשבונות. אני נקייה. אני יותר עם עצמי. היחסים עם רובן טובים יותר וזורמים יותר. אנחנו אוהבים. אני מרגישה טוב עם ילדיי. ממש כמו הטקסט הזה ששלח לי בני באינטרנט.
אם היית יודע שחייך מוקצבים, היית חי אותם טוב יותר. האם אי אפשר להגיע לשלווה בלי לחוות אירוע מכונן כזה על בשרנו? כמובן שהשאלה הזאת נשארת פתוחה, כי בסופו של דבר אפשר גם למות מהמחלה, אפשר לחיות חיים נוראים, ולא צריך לשכוח את זה. אני אך לא מזמן קברתי את דודי, וזו לא הייתה חוויה שהייתי רוצה שנעבור ביחד במשפחה, שוב, בכלל. אבל אם כבר, אני אומר, אז כבר, זאת אומרת, אם נאלץ, אנחנו נאלצים לעבור את הטראומה הנוראית הזאת, אז הדרך היחידה לטעמי זה להביט עליה מנקודת מבט הוליסטית ושלמה יותר. ולכן אפשר לראות פה בתוך הספר הרבה מאוד צורות ריפוי ניו אייג'יות. הספר חוגג את זה, בלי להתבייש בכלל. יש כאן קורס נהדר בניסים. זה נשמע לי פשוט תענוג, לא משנה מה, לא משנה איך הגעת לזה, קורס בניסים. התייחסות להומאופתיה ושיטות ריפוי אחרות של אבנר שילה וקייטי ביירון ועוד ועוד ועוד. ובעצם המחלה, כמו העידן הזה שאנחנו חיים בו, הופכת לקרנבל. מהבחינה הזאת זה ספר קרנבלי, דרך אגב מאוד היבטים רבים, יש פה דיאלוג רחב עם הרבה מאוד משוררות, עם אלישבע גרינבאום גם שחלתה בסרטן והלכה לעולמה. יש כאן איזשהו עולם שלם שנפתח כתוצאה מהמחלה של, של הדוברת, שהיא בעצם דוברת, וקצת מוזר לי לדבר על הדוברת, זאת אומרת, זה בעצם את, אני ראיתי וחוויתי את זה בשלבים מאוחרים יותר, כמובן אחר כך, ביחד איתך, זה קצת קשה לי הריחוק האקדמי הזה. אני רוצה לסיים בקטע יפהפה שמופיע לקראת הסוף, בעמוד 169, שהוא תיאור של הערה, בכל מובן המילה, הערה במונחים של סמאדי או במונחים של נירוונה, של איזשהו עושר שאיננו תלוי בדבר, מה שנקרא אננדה בסנסקריט, ובעצם לשם מוביל תהליך הריפוי והניקוי. אני זוכר את יום אחד, יום הכי פשוט והכי רגיל שיכול להיות. הייתי בבית, לא עשיתי שום דבר מיוחד, לא הלכתי לשום מקום, לא אכלתי שום דבר מיוחד, אפילו לא יצרתי שום דבר. לא הייתה שום ידיעה טובה מבחוץ, שום טלפון חשוב, שום ילד לא קיבל ציון גבוה. לא זוכרת מה בדיוק עשיתי. זוכרת רק שהשלווה עטפה אותי מבפנים, ולא הייתי צריכה שום דבר. הייתה לי הרגשה טובה כל כך. אמרתי למזל בטלפון, שזה היום המאושר ביותר בחיי. דורית, בבקשה. אני אסיים בקטע הומוריסטי. בהתחלה חשבתי שזה בא עליי בגלל שלא נתתי די כבוד לשדיים שלי. לא הרחתי אותם. אפשר לומר אפילו התביישתי בהם. כל חיי. הם צמחו מאוחר. אחרי שכל הבנות כבר הלכו עם חזיות, הם היו ונשארו קטנים. הייתי מכניסה צמר גפן לחזייה, הייתי מסתירה אותה מאחורי חולצות רחבות. מעולם לא הלכתי עם בגד צמוד, לא חשפתי אותם לפני אהובי הראשון בגיל 20, ולא חשוב שבעלי אהובי אוהב אותם איך שהם את שניהם. תמיד קינאתי בבעלות החזה הגדול, אלו שיש להם חריץ. גוסטב פלובר, אנה קרנינה, ג'ין אוסטין, סמלות מלמלה, טרקלינים, מינואטים, סמלות שחישוקים בתוכן והחלק האחורי, כלומר הישבן, בולט. וכשאנשים מתכופפות, רוכנות קצת לפנים, אז רואים להן. קצת. המאה ה-19, המאה ה-18, עוד מלמלה, הרבה מלמלה, שרוכים, איתורים, מכוחים, לואי ה-11, בונפרטה, תמיד הן נמצאות שם, האלות, האהובות, הנשים להן סוגדים, הנשים עם החריץ בין השדיים. לי אין חריץ.
בפעם הראשונה גיליתי חריץ בין שדיי כשלבשתי מעין חזיית התעמלות הדוקה. הופתעתי, וכמובן ששמחתי. הבנתי שגם אצלי יכול להיווצר חריץ. אם למשל אקנה חזייה הדוקה, שלא לדבר על הגזע החדש של החזיות, הפוש-אפ. אבל חזיות זה לא בשבילי.